טוב, אז מה קורה אנשים? כאן דלס צ'אט ואיתי רותם. אהלן. אם ראיתם משהו אחר, אנחנו פשוט משתמשים עם התוכנה קמסטסטיה סטודיו. תוכנה טובה. אז יאללה, בואו נתחיל. וחזרנו לכם, כפי שאתם רואים התחלנו לשחק. ובואו נתחיל לשחק. אם אתם שומעים את הקולות ברקע. זה כיסוף! אתה מוכן להפסיק להפריע לי לשחק? תודה. יש פה מלכודת, תיזהר. יש פה מישהו? יש פה מלכודת. מישהו? זה מלכודת, דיביל. נתקע לי המחשב. אוקיי, בואו נמשיך. יש לך מחשב חכם. תגיד מה המפרט של המחשב שלך. יש לי מעבד... לא, תגיד מה... תגיד. עכשיו אני אסביר לכם את המפרט של המחשב שלי. עכשיו אני אסביר לכם את המפרט של המחשב שלי. יש לי מעבד i3, כן, חרה. יש לי כרטיס מסך GTX 560. כיסוף קי משהו. יש לי גם רייזר קראקן 7.1 עכשיו תעביר את זה, את האוזניות אליי בבקשה. עכשיו כיסוף פרט לכם את המפרט שלו. המחשב שלי מורכב מ-GT גרפס 2. חתיכת מחשב טוב. לא סתם. טוב. יש לי כרטיס מסך GT 610. מעבד i5. כן, תפני אליו את התחת, תפני. מי שמתחת לגיל 12, אל תראו את הסרטון. כן, רותם, אסור לך לראות את הסרטון. אם אתם רוצים כל כך, לא יודע מה. אוקיי, אז אני אמשיך לפרט. לרותם יש מחשב של HP, יש לי מחשב של אסוס, של אייבורי. אני משתמש עם האוזניות קראקן 7.1. רותם עם ה-7.1 או פה, לא ידוע. קראקן שלי, רק שתדעו. יש לי גם קראקן. יש לי מקלדת רייזר בלק ווידאו אולטימט 2014. עכבר רייזר אביסוס. כולכם על הזין שלי. כולכם על הזין שלי. יאללה. נו, תשחק כבר. אני משיג ווד. אני משחק בפלאפון. ווד. בא לי. שמעתי ירייה. זה היה... רותם יא מסריח. אנחנו בצילום. אנחנו מצלמים. למה לתקוע נוד? רגע. שנייה. לא על הפנים שלי, תיזהר. הכיסא. זה הכיסא. הוא מתכוון לפנים שלי, לא. איזה ריח, וואי, מסריח. איזה ריח, כואב לי מאוד. אני טמבל ואני חוצב. יש לי סיפור מאוד מעניין מהחיים, את האמת. היום הכניסו לי אקס לעין. היום הכניסו לי אקס לעיניים. אל תקשיבו לטמטום. היום הכניסו לי אקס לעין. יש לי ילדים מאוד טובים בכיתה. מאוד מחבב ליד. אז פשוט גנבתי לאיזה ילד את הז'קט שלו והרבצתי לו. מה בן אדם צריך לעשות בשביל להשיג ווד בראסט? קח את תסביר להם מה יהיה בסדרה. בסדרה, בערוץ. אוקיי, בערוץ הולך להיות לנו ראסט, שרותם יספר מה זה ראסט עוד רגע, ומה יהיה בראסט. מה זה הדברים האדומים האלה? רגע, שימו לב להתגנבות המשיח. משיח לא מטלפן גם. שימו לב, בקיצור.
טוב, רגע, שנייה. וואו, תראו את ההתלקחות. פשוט אני מרביץ לו. שימו לב אנשים, אני פאקינג ליד הבר הזה והוא לא נוגע בי. בר? בייר? מה זה בייר? מה, אתה צרפתי? הוא צרפתי, אז תעזבו אותו. שימו לב, כפי שאתם רואים, זה לא באג אנשים. זה הדוב בהתגמותו. זה פאקינג התגנבות חשאית. שימו לב. טוב, עשינו רספאון ו... אוקיי, מה זה הבייס הזה? בוא נראה. כיסוף בינתיים, הוא העביר לי את האוזניות, אני בינתיים מספר קצת מה זה ראסט. אני אספר מה זה ראסט, כן, ו... הולי שיט, יש פה מישהו יושן. כיסוף בדיוק כדי שהוא יתאבד. אחרי שהוא יתאבד. כן, שמעתם את כיסוף, אם לא, אני אגיד לכם מה הוא אמר. הוא חשב שהוא מתאבד, אבל אני חשבתי שלא. וטרגדיה איומה. ומה... מה זה? לא בטוח שהוא קום. ישן, לא בטוח שהוא מת. הוא לא יכול למוד. אם הוא מת היית רואה את היית רואה תיק. לא היית רואה את הגופה שלו. יופי גאון. יאללה בוא. יש משהו. בוא נעשה התאבדות ונלך לבסיס הזה. אל תגיד לי להתאבד. אני לא יודע מה זה להתאבד. אני מדבר דרך המלאך גבריאל. אתם מבינים? והוא אומר שיש לי נודים. הוא מסריח, מה אתה מבין? מה סתם, אין כלום. אני משחק פוטבול בפלאפון. הולי שיט. אני משחק פוטבול בפלאפון. אתה יודע, הם שומעים אותך. הם אני לא מקווה. שומעים אותי. הם חרשים. What the fuck is that? איי. רק לי מותר לקלל. What the fuck? רק לי מותר לקלל. טוב, בוא ניכנס עוד פעם לסרבר. אני מקווה שדרגות יפה. אני מקווה. שמעתם? זה היה פלוט של חייזר. שמעתם גם את זה? זה היה פלוט של כיסוף. שמעתם את זה? זה הפלוט של רייטן. מהפה. אוקיי, בואו נראה מה יש פה, מה הולך פה, מה הולך פה, מה יש פה, מה הולך פה. איזה נפילה. קלוט, זה חשוב לי. לא היה לך פלוט? לא, לא היה לי קלוט. היה לך, אבל הרגו אותך. מה קשור? היה פה עכשיו תמונת אש, אמרתי או שזה הפה שלך. די רותם. אני שכחתי לקחת כדורים. נגד הקאות. אוי שיט, מה יש פה? אוי. אתם מכירים את זה שבן אדם עושה עליכם גרפסים ואז הוא עושה לכם כזה, כאילו הוא עושה גרפס ואז הוא נושף עליך את ה... אני לא יודע איך לתאר את זה. זה מה שקורה לי עכשיו. אז... תחת לא עושה גרפסים. זה פלוט גרפס. פלוט גרפסי כזה. פלוגרפס. פלוגרפס! זו המצאה נדירה. נו, מה עשיתי? כמה כדורים? אפשר לשחק עם זה כדורגל כבר. אתה גדי. יואו, איזה בריחה. זה לא הפרסומת לוויגל, מי ששמע... מישהו שמע? מי שלא שמע יותר טוב. יש לי כזה קורא את ג'ייסון דרולה. Why do you see me singing with it? היא מלא. אתה יודע מי זה ג'ייסון דרולה?
תגיד לי, מן, אתה שואל אותי מי זה ג'ייסון דרלו? יא, מן, יא. אני לא יודע, סתם, אני יודע מזה. מה, אני כזה אידיוט? כן. לא. הולי שיט, מה זה האנגר הזה? טוב, אני קודם כל צריך לצאת מכל איך אומרים את זה? מכל טוב, בואו נראה. טוב, בואו נצא מפה. חייבים לצאת מפה. שכחתי לדבר איתכם על מה זה ראסט. ראסט זה... משחק, בכללי הוא משחק. לא, אני אסביר להם אבל מה זה כאילו, איזה סגנון זה, איזה מישהו אוהב את זה. סגנון סגנוני. כן, ראסט זה משחק כזה, קצת סורווייבל כזה, אבל סוג של... אם אתם רוצים שאני אסביר את אני זה, אסביר לכם. תן לי, זהו. ראסט זה סוג של דייזי ומיינקראפט ביחד. ותסתום את הפה שלך כי זה מה שזה. עכשיו אני אסביר מה זה. ראסט שילוב של... זה שילוב של מיינקראפט. לא, של מיינקראפט ודייזי. מי שאוהב את הסגנון הזה של הסורווייבל וכל היריות האלה והסורווייבלים כמו כאילו אתם יודעים למצוא דברים ולהתקדם וכל החרא הזה אתם יודעים, אז מי שאוהב את זה אחלה משחק בשבילו, אני מציע לו את זה באמת. הוא גם זול מאוד בסטים, אני לא זוכר כמה הוא עולה אבל נראה לי $10, לא זוכר. בקרוב אני מקווה שיהיה גם סדרות של דייזי בלק אופס בטוח יהיה, דייזי לא בטוח, בלק אופס יהיה סיפורים מהחיים גם של כיסוף וגם שלי קצת סיפורים, כן, מה עוד? יהיה צ'אלנג'ים, אנחנו לא בטוחים עוד מה יהיה. אנבוקסינג של... אנחנו גם לא יודעים מה יהיה באנבוקסינג. אתה בסוף עשית את הצ'אלנג' הזה? נדבר על זה אחרי הסרטון. לא, אני לא אומר את זה, אני שואל אם עשית. הולי שיט, מישהו שיר פה. What the fuck? הולי שיט! What the fuck? זה פאקינג עכשיו מצולם ביוטיוב. בן אדם הזה ישחוט אותך פלאפון. הולי תכבד גם על למטה. הולי פאק! אני לא מאמין. קח את הזהב, קח את הזהב הזה. זה לא זהב, זה... זוב. תחפש בכל תאוות תיבות, הנה פה תיבות. What the fuck? טוב, תקשיבו, אני פעם ראשונה רואה את זה. שזה ככה. מה, הוא דפוק? סליחה. אבל... what the קח את זה. לורד וודסטון, הולי שיט. קח את זה, עוד 9mm פיסטול! בלו פרינט, הולי שיט. די כבר לעשות על הגרפסים ולנשוף, די. מה אתה רוצה? טוב, הכל אני אעשה סטדי. חבר'ה, זה גילוי מרשים מאוד. תיקח את כל השאר, תעשה גם סטדי. יש לי F1 שוטגן, שוטגן לעשות. יש לך דבר כזה. אני יודע. טוב, אני אשאיר את המתנה הזאת לכמה נובים אחרים שיגיעו לפה. כן, סליחה על זה. נשאיר לכמה נובים, what the fuck, אני פשוט לא מאמין שזה... לא מאמין שזה ככה פה בחוץ פשוט. זה לא כל כך מי יודע מה אוצר, אבל לנובים זה אוצר.
שכחתי להגיד שיהיה לנו גם, יהיה לנו משחקים שאנחנו גם נצלם עם מצלמה, ונראה, ואתם תראו אותנו, אצל כיסוף, כן, ויכול להיות שגם אני אקנה מצלמה, אבל אני לא בטוח בזה עוד. זה יכול להיות. פייפר לא חשוב כל כך. אני ארוס לו את המיטה שהוא לא יעשה פה ספאון עוד פעם. אם הוא עושה פה ספאון. נלך להשיג קצת אוכל. למה אני עוד שנייה מת. טוב, אני חושב שזה כל הסרטון להיום. זה הסרטון ההתחלה של הערוץ. אני מקווה שנהניתם. בהמשך יהיו עוד סרטונים ועוד כמה דברים שנודיע לכם. ויאללה ביי. לב. הולי שיט! סליחה, זה הייתה התגנבות חשאית. סגנון מחבלים. עכשיו גם כלב רודף אחריך. סגנון מחבלים וזה וול. ונחזור לכם אחרי שנלך למשיח. חכה, הוא ימות, ואז כל האנשים רוצים לראות אותך מת. גבריאל, תביא לי קצת... טוב, הנה הוא מת, ואנחנו נחזור.